חכי תראי מה מחכה לך בגיל 2. האמת? נשמע מפחיד. אבל בואו נעצור לרגע ונשנה את נקודת המבט. הילד שלנו, שעד לא מזמן היה תינוק, מגלה פתאום שהוא יכול לעשות דברים לבד, הוא יכול להיות עצמאי. החשיבה מתפתחת, אוצר המילים גדל, ואיתו גם היכולת המילולית. זהו השלב בו הילד מפתח את הזהות שלו ואת הביטחון שלו בעצמו וביכולותיו. הוא מנסה את היכולות האלו על הסביבה הקרובה לו ביותר, שזה אנחנו, ההורים. זה הזמן שלנו, ההורים, לעזור לקטנטנים לפתח ביטחון יציב וחיובי, ולאפשר להם להפגין את היכולות שלהם בתוך גבולות בטוחים. יש לנו את היכולת לאפשר להם לעבור את השלב המאתגר הזה בקלות, ואף לצאת ממנו מחוזקים. ולדעת שיש להם הורים שהם יכולים לסמוך עליהם, שיהיו שם בשבילם בכל שלב. אז מה אתם אומרים? גיל 2 הוא משבר, איום, פריצת דרך? אתם תבחרו ואתם תחליטו איך זה ייראה אצלכם. מוזמנים לשתף את הסרטון, מתקשים להציב גבולות ברורים ונכונים עבור הילדים שלכם, ולעבור את הגיל המאתגר הזה בשלום. אתם מוזמנים לפנות אליי, אני כאן בשבילכם.